טוב, היי חברים, אנחנו פה מכינים קפה. כל מה שצריך זה חלב, קפה, כוס זכוכית, סוכר, וכמובן זה כפית. אוי שיט, איך שכחתי? קרח. טוב חברים, אז מתחילים. לוקחים את הקפה, פותחים אותו. טוב חברים, שמתי 2 כפות מקפה. עכשיו אנחנו שמים סוכר. אז אני מביא את הסוכר. סוכר. פתחתי. יש כאן כפית בפנים. טוב, בוא נשים איתה. טוב, עכשיו שמתי 3 כפות. עכשיו מה עושים? מרתיחים. מים חמים. זהו. טוב, זה היה מוזר. טוב, שנייה. לקחתי חלב. הנה אני שפט. שכחתי את הקרח. לא נפל בכלל. קרח. ואיך שכחתי? קש. ולמבחן טעימה.